שלום, אני נחל, והיום אנחנו נדבר על פיקאסו. פיקאסו הוא אחד האומנים המשפיעים על האומנות המודרנית, והיום נראה קצת מה הוא עשה, מה ההישגים הגדולים שלו בתחום האומנות והפיתוחים שלו שהשפיעו על האומנות עד היום. מה נלמד היום? נלמד על החיים של פיקאסו ועל האמונות שלו. ששלחו אותו לעבודה האומנותית שהוא עשה. נלמד על הקוביזם, שזה סגנון שפיקאסו היה מוביל מאוד מאוד מרכזי שלו ואפילו המפתח שלו, וגם על סגנונות שונים בתוכו וההתפתחות שלו. ונעמיק ביצירה אחת, הגרניקה, יצירת מופת של פיקאסו, יצירה אנטי-מלחמתית שהשפיעה מאוד על האומנות עד היום. יפה. כמה אתם יכולים לראות את השם המלא של פיקאסו? אני לא הולכת להקריא לכם אותו, אבל אתם יכולים לנסות בעצמכם ולראות האם תצליחו לעשות את זה בלי שגיאות. אני אתן לכם לזה רגע. ומי שהצליח מקבל על זה ממני עשר נקודות. באמת אתגר מאוד רציני. Uh, בצד השני של השקופית הזאת אנחנו רואים שלושה דיוקנאות עצמיים של פיקאסו, שרואים בהם גם את ההתפתחות הגילאית שלו, ובעצם יש לנו כאן ציור שלו מ, uh, משלב בו הוא צעיר עד שלב בו הוא מבוגר, אבל גם את ההתפתחות האומנותית שלו, ואת האופן שבו הוא בוחר לצייר. כבר בגיל מאוד מאוד צעיר הוא יודע לצורה, לצייר בצורה מאוד מאוד ריאליסטית. מאוד מאוד אמיתית, אבל, ואולי בזכות זה, זה מה שמאפשר לו אה, לנסות להעיז דברים חדשים ולפתח דברים חדשים בתוך האומנות, שאולי לא היו קורים אם הוא היה צריך להיות בשאיפה למיומנות או יכולת, וזה שהוא רכש אותה בגיל כל כך צעיר, אה, אפשרה לו לעשות איזשהו מחקר שאנחנו אה, נפגוש פה עכשיו. אה, ונראה מה קורה ונוצר בתוכו. אז פיקאסו נולד ב-1881 ונפטר בגיל 91 ב-1973. הוא נולד בספרד, אבא שלו גם היה צייר. כמו שאמרתי קודם, הוא יודע לצייר בצורה מאוד מאוד טובה בזכות זה. כבר בגיל 13 הוא צייר ברמה מאוד מאוד גבוהה. אז... גם אתם, פחות או יותר בגילכם, הוא כבר ידע לצייר בצורה ריאליסטית מושלמת, אז אפשר לקבל מזה השראה או קצת להיות מדוכאים מזה, אבל אבא שלו היה צייר וזה כל מה שהוא עשה, אז צריך לא לקחת את זה קשה ולהמשיך להתאמן. בגיל 18 הוא עובר לפריז, שזה מעבר מאוד מאוד דרמטי בחיים של פיקאסו, כי שם הוא פוגש הרבה אומנים ויוצר איתם חברויות. ושותפויות שבתוכן מתפתחים רעיונות חדשים והם נותנים הרבה השראה אחד לשני. הוא לומד שם ונמצא שם הרבה מאוד שנים. פיקסו הוא באמת צייר מאוד מאוד חשוב בתולדות האומנות. תכף נראה למה, הוא בעצם הממציא של הקוביזם וחוקר בכל מיני תקופות שונים, שונות בחיים שלו, דברים מאוד מאוד שונים ונפרדים אחד מהשני, יש לו ממש תקופות ציור שונות. נתחיל מהתקופה הכחולה. התקופה הכחולה של פיקאסו, יש בה ציורים עצובים מאוד, שיש בהם אבל על חבר מאוד קרוב שלו שמת. באחת השקופיות כאן, במות uh, קסאמאגס, אנחנו יכולים לראות את הציור שלו, uh, שבו הוא מתעד את uh, המוות של החבר הטוב שלו, קסאמאגס. Uh, ולא רק שהוא מצייר את זה, זה בעצם משפיע על כל uh, האופן שבו הוא מצייר בפרק זמן מאוד מאוד ארוך. Uh, יכולים להסתכל כאן על, על הנגן העיוור. Uh, ציור מאוד נוגה, uh, הוא בוחר להביא דמויות uh, מושפלות ראש, כל גווני הציור שלו הם uh, כחול ושחור, עם מעט מאוד צבעים אחרים, והאבל שלו והעצב שלו והמצב הנפשי שבו הוא נמצא, באים לידי ביטוי בצורה מאוד מאוד נוכחת בציורים שלו. Uh, נראה עוד דוגמה, גם התמונה הזאת היא מהתקופה הכחולה של פיקאסו. כל המבטים של הדמויות, הקומפוזיציה של הציור הזה, שכל המבט, המבטים של הדמויות מובילים אותנו לאיזה חלל ריק, לאיזושהי תחושת ריקנות ש, שהם חווים למרות שהם ביחד, יש שם אבל מאוד גדול. תחושה של שכול, כל הבגדים שלהם כהים, הרגליים היחפות האלה שהן נותנות איזושהי נקודת אור, אבל היא בכל זאת נמצאת בתוך ים שממשיך אל האופק ומתחבר לשמיים. זו תמונה מאוד מאוד מייצגת של התקופה הכחולה של פיקאסו, ש... שבתוכה הוא שוקע לעצבות מאוד גדולה. ונותן לזה המון המון מקום בתוך הציורים שלו. Uh, נסתכל עכשיו על uh, שני דיוקנאות עצמיים, uh, אחד מ-1901 ואחד מ-1906. Uh, יש לכם כאן uh, משימה, להסתכל על שתי הדיוקנאות האלה ולהשוות ביניהם דיוקן אחד. Uh, מוקדם יותר מ-1901, יש ביניהם רק חמש שנים, אבל אופן הציור שלהם הוא מאוד מאוד אחר. אז תסתכלו על כל אחד מהם ותנסו להמציא סיפור. מה קרה לפיקאסו בתקופה הזאת? מה התפתח אצלו? מה השתנה? ותנסו לנמק ממה אתם מבינים את זה? Uh, מה הדברים שמשקפים לכם? את זה, ש... את זה שזה מה שקרה לו. מהתקופה הכחולה, אנחנו עוברים לתקופה הוורודה. זה לא שפיקאסו חקר צבעים וצבעוניות במיוחד, אבל כן, בשתי התקופות האלה, הצבע היה לו מקום מאוד משמעותי אה, באופן שבו הוא צייר, בגלל זה הן גם נקראות ככה. אה, התוכן של הציורים בתקופה הוורודה זה אה, ליצנים ולהטוטנים. Euh, מאחורי הקלעים. אנחנו רגילים לראות ליצן או דמויות בקרקס רק euh, כשהם על הבמה. הם שמחים, הם מחייכים. פיקאסו התעניין מה קורה להם ברגע שהם יורדים מהבמה. ב בירידת המתח, ברגעים שבהם ליצן הוא עצוב, euh, במרחק שיכול להיות בין האנשים. באנושיות שלהם. נסו להסתכל על היצירה הזאת, הקרובת על כדור, ולנסות להגיד איפה באות התחושות האלה לידי ביטוי ביצירה? מה האמצעים האמנתיים שהאמן משתמש בהם? איך הגודל של שתי הדמויות והמיקומים שלהם בתוך הקומפוזיציה של הציור משפיעות על התחושות שלנו? איך הצבעוניות משפיעה? יש לנו דמות קדמית שהיא הרבה יותר בהירה וברודה לעומת הילד הזה על הכדור, שהוא בכלל נושא היצירה. קוראים לו, ליצירה קוראים אקרובט על כדור, והילד הזה שהוא נושא היצירה, מה הוא משדר לנו, מה אנחנו מבינים עליו. אחרי שתי התקופות האלה, פיקאסו מתחיל במחקר הגדול שלו, שעליו גם... מתבססת החשיבות שלו כאומן בתקופה הזאת. <אח> הוא בעצם מתחיל לשבור קווים ודמויות ולפתח את הקוביזם. הוא עושה את זה גם בנופים, גם עם דמויות, זה לא כל כך משנה מה מושא הציור, אלא יש כאן איזושהי בחינה של... העין ומה שאנחנו רואים, הרי אנחנו לא רואים משהו שהוא חד מימדי, אנחנו לא רואים משהו שטוח ביום יום, כי יש לנו שתי עיניים. ופיקסם מתחיל לחקור את הדבר הזה ומנסה להבין איך השבירות האלה של הראייה שלנו, וגם של המציאות, הקשיים החברתיים, השברים בנפש של האדם, איך הם באים לידי ביטוי. בתוך היצירה והוא מתחיל לפתח את הקוביזם. זה סגנון מאוד מאוד חדשני ואבנגרדי והוא יוצר מהפכה ב... גם בציור וגם בפיסול באירופה בתחילת המאה ה-20. כאן אנחנו יכולים לראות ציור שנקרא בית ועץ ואנחנו כבר יכולים להתחיל לשים לב איך הבית הזה הוא. מפורק, החלקים של העץ הם לאו דווקא במקום הנכון, יש לנו כאן כל מיני זוויות, הציור הזה קצת מבלבל. תכף נבין למה ומה הניסיון של פיקאסו בתוך הציורים האלה. אז פיקאסו מאוד מאוד מושפע מאמנות אפריקאית. ובתחילת הקוביזם הוא פשוט לוקח את הקווים הישרים והחיתוכים של מסכות עץ אפריקאיות, ומכניס אותם לתוך היצירות שלו. אמ, אנחנו יכולים לראות כאן את הדיוקן העצמי שלו, ולידו מסכת עץ אמ, מהאיטי, אמ, ולראות ממש הקבלה באיך הוא בונה את הפנים של הדמות, אמ, וכמה השראה הוא לוקח מה, מהמסכה. נסתכל אמ, עכשיו על אמ, שלבים. של הקוביזם ועל אופן ההתפתחות שלהם. בכל שלבי ההתפתחות, אבל בעיקר בשלבים הראשונים, האמנות האפריקאית באמת מאוד מאוד משפיעה על פיקאסו ועל, ועל ההתבוננות שלו במציאות. נעשה רגע הפרדה. השלב הראשון זה קוביזם אנליטי. מה זה קוביזם אנליטי? זה מהמילה אנליזה, שהיא פירוק. בעצם איזשהו פירוק של הדמויות לכל מיני מרכיבים והרכבה שלהם מחדש. העבודה האומנותית נעשית כאן בעיקר על ידי כתמי צבע שפוגשים אחד את השני ויוצרים לנו איזשהו נפח. עדיין יש לנו איזשהו נפח שכתם ליד כתם יוצרים ביחד אה, בליטה של לחי, בליטה של סנטר, של שפתיים, נכנסים גם מעט קווי מתאר. אה, וגם הרקע הוא מטופל באותו אופן של כתמים ושבירות, פירוק והרכבה. הצבעים הם צבעים מונוכרומיים. מה זה אומר מונוכרומיים? זה אומר מעט מאוד צבעים, איזשהו גוון אחד שמלווה את כל הציור, וכולו אה, בחומים צהובים האלה, נכנס לפה קצת טורקיז של איזה שהם עצים או משהו כזה, אה, אבל... יש לנו כאן צבע אחד, אין לנו הרבה צבעוניות בתוך היצירה הזאת. זה השלב הראשון של הקוביזם. אחר כך אנחנו עוברים לקוביזם סימולטני, זה הפיתוח הבא של הקוביזם. סימולטני, למה סימולטני? בגלל שבעת ובעונה אחת, באותו הזמן, האומן מנסה להראות לנו כמה אה, זוויות התבוננות. תחשבו מה היה קורה אם הייתם מנוסים לצייר מישהו מקדימה, ובאותו הזמן לצייר אותו גם מהצד, ובאותו הזמן לצייר אותו גם מהצד השני. כל חלק ביצירה, בתוך אה, הקוביזם הסימולטני, מצויר מנקודת מבט אחרת ויש ערבוב בין הכיוונים. שוב, זה קשור לזה שהעיניים שלנו רואות לא בדיוק מאותה נקודה. אבל אה, הוא לא מנסה ליצור כאן משהו ריאליסטי, אה, הוא מנסה ליצור כאן את ההתבוננות אה, כמו שהיא נראית לנו בעיניים שלנו, אלא הוא משתמש בדבר הזה, וחוקר אותו, ועושה איזשהו ערבוב. אה, גם כאן, יש לנו ציור מונוכרומי, אפילו עוד יותר, ממש... אה, מעט מאוד מעט מאוד, מעט מאוד צבעים שנכנסים ליצירה הזאת. והוא וה... הופך את המישור השטוח הזה של הציור למלא הקצאים גיאומטריים. גם כאן יש לנו משטחים שמתחברים אחד לשני. נעצור כאן לרגע ברצף הזה של, ה... של הבנת הקוביזם ונשלח לאיזושהי משימה. המשימה הזאת היא משימה שתעשו אותה בזמן ההפסקה, ואנחנו בסוף השיעור נשתמש בתוצרים שלכם ונמשיך לעבוד איתם. אז אתם צריכים לעשות שני דברים. אחד, לצלם את עצמכם, או מישהו אחר בבית, פעם אחת מלפנים, ופעם אחת מהצד. אנחנו נשתמש בצילומים האלה אחר כך, וננסה ליצור מהם יצירה סימולטנית, כמו בקוביזם הסימולטני. Um, בשביל זה אתם צריכים גם להוריד uh, איזושהי אפליקציה לטלפון שלכם, יש הרבה סוגים, זה לא כל כך משנה איזה, שעורכת um, תמונות בצורה הכי בסיסית. כלומר, שמה תמונה על תמונה, uh, ושנוכל לטשטש אותה קצת, ונוכל לעשות עם זה כל מיני ניסויים, ולבחון איך uh, תווי הפנים מתחברים אחד לשני, ולשחק עם זה קצת. Um, הסגנון האחרון הוא הקרוביזם הסינתטי. בעצם כאן, בקרוביזם הסינתטי, אנחנו מפסיקים אה, עם המונוכרום ועוברים להרבה צבעוניות, אה, ויש לנו כאן הרבה סמלים. לתוך היצירה נכנסים הרבה דברים מהחוץ, זה יכול להיות אה, קולאז', כל מיני טקסטים ותמונות שמודבקים בתוך היצירה. יהיו משטחי צבע בלי הצללות, מאוד מאוד חלקים. והיצירות האלה הן יצירות הרבה יותר סמליות, וגם כאן אנחנו בעצם אוספים הרבה דברים מהעולם, מוסיפים להם מעצמנו ויוצרים איזושהי יצירה שהיא קולאז' וחיבור בין הדברים האלה. ליצירה הזאת קוראים שלושת המוזיקאים, יצירה מאוד קלאסית ומוכרת. Uh, בסגנון הזה של הקוביזם הסינתטי. Uh, לסיום החלק הזה, אנחנו נעשה השוואה בין uh, שתי יצירות. Uh, כמובן שלושת המוזיקאים ראינו את זה עכשיו uh, בקוביזם הסינתטי, ויש לנו כאן עוד יצירה, אתם יכולים לנחש מאיזה, מאיזה שלב בקוביזם זה. Uh, יש לנו הבדלים מאוד גדולים בין היצירות האלה. אבל למה הן באותו רצף ולמה הן באותו חיפוש? כי שתיהן משתמשות בשבירה הזאת ובחיפוש הצורות שמהן מורכבים העצמים, אם זה אנשים ואם זה נוף ואם זה טבע דומה, זה לא חשוב. הפירוק הזה וחיפוש הצורות הוא הקו המחבר של הקוביזם והמחקר ש... שפיקאסו עושה בתקופה הזאת. Um, נעשה השוואה אחרונה לפני שנצא להפסקה. Um, יש לנו כאן את uh, דור אמר, היא אחת האהובות של פיקאסו. Um, הוא מאוד מאוד אהב לצייר אותה, היא הייתה איזושהי מוזה שלו, היא הייתה השראה מאוד גדולה בשבילו. Uh, הוא גם uh, מאוד מאוד אהב אותה. ואנחנו יכולים לראות כאן איזשהו רצף זמן, מ-38 עד 39, ש... שבו פיקאסו מצייר דיוק הנאות שלה, שהולכים ומשתנים. עכשיו, מה משתנה בהם? גם העבודה האומנותית של הפירוק וההרכבה, וגם מערכת היחסים שלהם שהולכת ומסתבכת, והקשיים ביניהם, נהיים נוכחים יותר ויותר בתוך הציורים ורואים באופן שבו הוא מצייר אותה את הקושי, את הריבים, את המתח ביניהם שבאים לידי ביטוי בתוך היצירה. אנחנו נצא עכשיו להפסקה של עשר דקות ונחזור לדבר על פיקאסו ועל הגרניקה. אז אחרי שראינו את התפתחות הקוביזם ואת השלבים השונים שפיקאסו עבר אה, בתוך החיפוש שלו אחרי הפירוק הזה של הצורות, חשוב לציין שהוא גם היה מושפע מהרבה אומנים לאורך הדרך, אה, הרבה מאוד מהנרי מתיס, שהביא דרך תנועת הפוביזם אה, את כל הכמיהה הזאת לאפריקה ואת המפגש עם המסכות האפריקאיות. זה בעצם איזשהו... אה, צעד מאוד חשוב, או קישור מאוד חשוב, שקורה שם אה, לפיקאסו כשהוא אה, אה, מתחיל לפתח את הדבר הזה. גם כמו שאמרתי קודם, בעצם השהייה שלו בפריז והמפגש שלו עם האומנים, דבר שמאוד מאפשר לו אה, ליצור דברים חדשים ולהתפתח. אה, אז אחרי שהסתכלנו על זה ועל ההתפתחות של הקוביזם, וראינו כאן דרך הדוגמה של דור אמר, Uh, את הביטוי הנפשי של הדבר, של, ‫של מערכת היחסים שלהם בתוך היצירות, וגם את ההתפתחות האומנותית, שוב, ‫שפיקאסו עובר עם השנים. Uh, נראה עוד דוגמה אחת לפסלי הנשים של פיקאסו. ‫פיקאסו בעיקר מצייר, אבל יש לו גם פסלים, וגם כשהוא מפסל, uh, יש כאן שתי דוגמאות לראש uh, אישה, ובפיסול הוא עושה את אותו המחקר. מה הקשר בין האיברים בפנים, מה גדל, מה קטן, מה נחתך, מה יורד. היציקת ברונזה, הזהובה הזאת, אנחנו ממש יכולים לראות בה את שטחי הפנים מתורגמים מציור לפסל, הוא עושה את אותה עבודה ואת אותו חיפוש בתוך הפסל הזה, בתוך הצוואר אנחנו יכולים לראות קווים של תנועה שמובילים אותנו אל הראש. Uh, גם ביציקה הכהה יותר, יש כאן בחירה מאוד מעניינת uh, להשמיט את העיניים, שהם uh, סמל של uh, יופי נשי, uh, את השיער, uh, ולהשאיר אותנו רק עם uh, רמז קל ל, לנשיות, ונותן uh, לנו מעט מאוד פרטים שנותנים לנו הרבה מאוד חוויה. Uh, עכשיו אנחנו הולכים uh, מתוך כל המכלול יצירות הזה של פיקאסו וכל המחקר הזה שהוא עושה להתמקד ביצירה אחת. היצירה הזאת נקראת הגרניקה. Uh, הגרניקה זו יצירת מופת מודרניסטית ולא סתם הכותרת הזאת כי היא חוללה דברים uh, מאוד רציניים בתרבות ובחברה. Uh, הגרניקה מתארת קרב uh, שקרה בעיירה גרניקה במלחמת האזרחים בספרד. Uh, היא מנסה להביא את הכאב, את הייאוש, את הפחד, uh, את חוסר האונים של האנשים בתוך uh, מצב של מלחמה. את אי הוודאות. והיא עושה את זה בצורה הכי לא ריאליסטית שאפשר. יש לנו כאן דמויות, יש לנו כאן פרצופים, אבל יש לנו שבירה מאוד חזקה של צורות, של קווים חדים, שגם הם מדגישים לנו את הכאב ואת האלימות שלו, את האגרסיביות. תסתכלו על הציור הזה ותחשבו רגע. איזה אסוציאציות זה מעלה לכם? מה זה גורם לכם להרגיש? דמיינו שהייתם עומדים מול הציור הזה, זה ציור מאוד מאוד גדול. בגובה של שלוש וחצי מטר וברוחב של כמעט שמונה מטר, ציור מאוד מאוד גדול, והוא... אל מולו עומד אדם קטן. גם כשאנחנו מסתכלים עליו כאן במצגת, אנחנו יכולים רגע לנסות אה, לשהות בהתבוננות בו ולהרגיש מה הוא מייצר לנו. אה, אפשר לראות שיש כאן חרב שבורה שמסמלת כבר אין אונים מאוד מוחלט של המלחמה. אה, חיות שמופיעות כאן. בתוך מלחמת אזרחים שהכל מעורבב בה, יש בה אה, אישה וילד ו, וחיות ולוחמים והכל מעורבב אחד בשני. אה, אנחנו נראה עכשיו אה, סרטון קצר שעוסק בגרניקה אה, ואחריו אה, נחזור לעוד כמה מחשבות. אה. מה המשמעות? של יצירת אומנות, שיש לה כל כך הרבה כוח. זה דבר כל כך לא מובן מאליו. ולפעמים אנחנו חושבים שזה גם בלתי אפשרי, שציור שמישהו צייר, הופך להיות סמל כל כך חזק בשביל כל כך הרבה אנשים. הוא הופך להיות קול קורא לכל מי שמתחבר לצרכנים אנטי-מלחמתיים. מופיע בכרזות, בשלטים. לפעמים עולם האמנות נראה כאילו הוא סגור בתוך עצמו. כאילו אה, יצירת אמנות אחת מתכתבת עם זאת שהייתה לפניה. מה שהאמנים חוקרים הוא צורות וצבעים. אה, וכאן פיקסון מצליח, מתוך המחקר הצורני שלו, של הקוביזם ושל הצורות ושל פיתוח סגנון חדש, ליצור יצירה. שמשפיעה על התודעה העולמית. היא נובעת ממלחמת האזרחים בספרד, אבל מופיעה בתולדות ההיסטוריה, בכל מיני נקודות, כסמל מאוד מאוד חזק. אני חושבת שיצירת אמנות כזאת, שמצליחה להיות דבר שיש לו אמירה, והיא נותנת לאנשים הצדקה להבנות שלהם ולדעות שלהם, ושהיא יכולה להיות משמעותית גם בעולם שמחוץ לעולם האומנות, היא יצירת אומנות גדולה ומשמעותית, ובגלל זה הגרניקה היא יצירה ששווה לעצור עליה ולהתעכב עליה, ולראות את הכוח שיכולה להיות ביצירת אומנות מתוך הדוגמה הזאת. נעבור לעובדה קטנה. ככה לצאת מה... לצאת מהדיכאון אה, שהגרניקה והמלחמתיות יכולה אה, לשים אותנו בו, ולראות אה, שהיצירה היקרה ביותר של פיקאסו שנמכרה אה, בשנת אל... 2015, נמכרה ב-179 מיליון דולר, אה, שזה באמת המון המון כסף, שגם כאן אפשר להגיד ש... אם כבר מדברים על עולם האומנות, אז עולם האומנות הוא עולם שבתוכו, מעבר ליצירה עצמה ומה הצייר מתכוון או משדר לעולם במה שהוא יוצר, יש סצנה שלמה של מבקרי אומנות, של אספני אומנות, שקונים אותה וקובעים את הערך שלה, שזה גם דבר מאוד מעניין להבין דרכו את האומנות, אבל זה... יהיה על אחרת. נראה כמה עבודות מאוחרות יותר של פיקאסו, שגם הן ממשיכות בחיפוש הזה של הצבעים, של הצורות, של השבירות. יש כאן פסל מאוד מאוד גדול בשיקגו, של איזושהי דמות שמתגבשת אצל פיקאסו. כאן יש איזושהי... Uh, הצצה חטופה לסטודיו של פיקאסו, מעבר לזה שהציורים שלו הם מאוד פורצי דרך, אז גם הוא דמות מאוד ססגונית, uh, עם uh, אמירות מאוד נחרצות ודעות, והוא גם uh, מקדם ודוחף את הדברים שלו בכל מיני אופנים, והדמות שלו היא בלתי נפרדת מהיצירות שלו ואיך שהן מתגלגלות בעולם. Uh, אז זה, עם הדמות של פיקאסו וההצצה קטנה לסטודיו שלו ולאופן ולא, שבו הוא יצר, מעבר ליצירות שלו, אנחנו נסיים את, ה... נסיים את הלימוד הזה וניגש לכמה משימות שאתם יכולים לעשות בבית. שלושה תרגילים אמנותיים מאוד מעניינים, אני אסביר אותם אחד אחרי השני. Uh, רגע, זה נדלג. אוקיי, okay. אז המשימה הראשונה היא קולאז'. Uh, אתם uh, אוספים עיתונים, uh, דפים צבעוניים, uh, דפים לבנים, כל מיני דברים שאתם מצאים בבית, צריך מספריים, דבק ודברים שאפשר לצייר איתם. Uh, ואז אנחנו מתחילים במלאכת ההרכבה. Uh, אנחנו יכולים לקחת חלקי פנים מכל מיני דמויות שאנחנו מוצאים, להשלים אותם בציור, אפשר לעשות נוף, אפשר לעשות דיוקן. אתם בעצם יוצרים קולאז' קוביסטי, תיקחו את זה לאן שאתם רוצים, אפשר לעבוד עם הזוויות השונות של הקוביזם הסימולטני, אפשר להוסיף קווים, ממש יכולים לקחת את זה לאן שאתם רוצים ולהתכתב עם איזה רגע על הציר הזה של התפתחות הקוביזם. שתפס אתכם. זאת המשימה הראשונה, ומוזמנים כמובן לשלוח את היצירות שלכם אה, לאתר בית ספר, למורה לאומנות, למחנכת שלכם וכו'. משימה שנייה. המשימה השנייה שלנו היא אה, ליצור יצירה קוביסטית על ידי ציור. איך אנחנו עושים את זה? אה, מציירים דיוקן, אפשר דיוקן עצמי מול מראה, לשבת מול מראה ולצייר את עצמכם. אפשר לבחור מישהו מבני הבית ולצייר אותו. זאת יכולה להיות אה, אה, יצירה בקווים מאוד פשוטים. כאילו ציור בקווים מאוד פשוטים של, של הדמות, יש לנו כאן אה, דוגמה שאפשר לראות, אה, ואז אנחנו גוזרים את הציור. אפשר כמו בדוגמה כאן לגזור את הציור לריבועים. אפשר לגזור לפי חלקי הפנים, להפריד את האף, להעביר אותו מקום, את העין, אה, לאן שאתם רוצים. Uh, ואת התוצאה שלנו אנחנו נדביק על בריסטול בצבע אחר או על דף לבן, לפי מה שיש לכם בבית, אפשר גם על uh, אחורה של אריזה uh, של קופסת קורנפלקס או כל דבר כזה. זאת המשימה השנייה שלנו. המשימה השלישית, אנחנו בעצם חוזרים לתמונות שצילמנו קודם uh, ומשתמשים באחת מהאפליקציות שמאפשרות לנו לעשות פוטו-מונטאז' הדבקה של שתי תמונות אחת על השנייה ועירוב ביניהן. אפשר לעשות את זה במחשב בתוכנת עריכה או באפליקציה פשוטה בטלפון, איך שרוצים, ולנסות לעשות משחק עם זוויות הצילום ולערבב בין הכיוונים. תעבדו עם שקיפויות, תעבדו עם חיבורים בין תמונות, אפשר גם להכניס עוד תמונות אם מעוניינים. אפשר גם להשתמש באחד הציורים של פיקאסו ולהוסיף אליו את עצמכם. גם כאן אתם יכולים ללכת לאיזה כיוון שאתם רוצים. נסכם. אז פיקאסו היה באמת אומן מאוד משמעותי בתולדות האומנות המודרנית ומהפכן, מייסד זרם הקוביזם באומנות המודרנית, והרבה מחשבים אותו כאומן הכי חשוב במאה ה-20. הוא חי מעל 90 שנה והספיק ליצור הרבה סדרות שונות זו מזו. אני מזכירה את התקופה הכחולה, את התקופה הוורודה ואת ההתפתחות של הקוביזם. <אח> הוא היה אדם ודמות מאוד מיוחדת וססגונית, נגענו בזה ממש על קצה המזלג, זה דבר שאתם יכולים לצאת ולחקור אותו בעצמכם. ויש המון עבודות אמנות שהוא השאיר אחריו. שווה לראות אותם ולהסתכל גם בסוף השיעור הזה, לפתוח שנייה גוגל, לכתוב פיקאסו, לראות אה, עוד דוגמאות ועוד השראות, כי הוא באמת עשה דברים מאוד מאוד אה, גדולים ומעניינים. זהו, תודה רבה לכולם ולהתראות.